חמישים ושבע. חמישים ושבע. אצל הרופה. אצל הרופה. יש לי תור אצל הרופה. יש לי תור אצל הרופה. יש לי תור בשעה עשר. יש לי תור בשעה עשר. מה שמך? מה שמך? מה שמך? המתן בבקשה בחדר ההמתנה. המתיני בבקשה בחדר ההמתנה. הרופא מגיע עוד מעט. הרופא מגיע עוד מעט. באיזו חברת ביטוח אתה מבוטח? באיזו חברת ביטוח את מבוטחת? מה אוכל לעשות? עבורך. מה אוכל לעשות עבורך? יש לך כאבים? יש לך כאבים? היכן כואב לך? היכן כואב לך? אני סובל מכאבי גב. אני סובלת מכאבי גב. אני סובל לעיתים קרובות מכאבי ראש. אני סובלת לעתים קרובות מכאבי ראש. אני סובל לפעמים מכאבי בטן. אני סובלת לפעמים מכאבי בטן. תפשוט בבקשה את החולצה. תפשטי בבקשה את החולצה. שכב בבקשה על המיטה. שכבי בבקשה על המיטה. לחץ הדם תקין. לחץ הדם תקין. אני אזריק לך זריקה. אני אזריק לך זריקה. אני אתן לך גלולות. אני אתן לך גלולות. אני אתן לך מרשם לבית המרקחת. אני אתן לך מרשם לבית המרקחת.